טוב, אז הנושא שעכשיו אנחנו באמת נדבר עליו, אנחנו ככה פה באמצע, בשיא הפרשת חלה, מחכים שהבצק יתפח, ואנחנו נמצאות בשיא 10 ימי תשובה, ובאמת אנחנו רוצות ככה לראות את הקשר, מה הקשר, למה אנחנו עושות את זה. יש עניין שאנחנו בחרנו לעשות את זה ככה, את החלה דווקא ב10 ימי תשובה, ואתם תכף תראו כולנו נראה, את הקשר בין הדברים ובין המחילה. מחילה זה שיעור שיצא שאני נתתי פה לפני כחודש, וזה היה כמו סוג של הכנה לקראת באמת הזמן הזה. אז אני קודם כל רוצה להתחיל באמת בכל הנושא הזה של 10 ימי תשובה. תראו, כל זמן מהזמנים בעם ישראל יש לו משמעות מאוד גדולה. יש לו מהות משל עצמו, כוח משל עצמו, כוח מיוחד לאותו הזמן. ויש עניין להתחבר לזמנים. למה? כי ברגע שאתה מתחבר לזמנים, אתה מבין מה הכוח של אותו הזמן, אתה יודע מה אתה יכול לנצל באותו הזמן. זה לא שאי אפשר בזמנים אחרים לעשות את הדברים האלה, אלא שעכשיו הכוח הזה נמצא בעולם וכדאי מאוד מאוד להשתמש בו. היום שמעתי את הרב בניהו שמואלי, שהוא באמת אחד המקובלים הגדולים היום. הוא נתן שיעור על 10 ימי תשובה, הוא בדיוק דיבר על זה. הוא אמר, אם נותנים לנו כזה דבר, כזה כוח, לא ניקח. אז זהו, אז באמת הכוח של הזמן הזה, זה כוח מיוחד של תשובה, וזה ממש תחילת השנה, אנחנו אחרי ראש השנה. ואומרים שאחרי, הכל נמשך אחרי ההתחלות. לכן כל כך חשוב ב10 ימי תשובה באמת לשים לב מאוד מאוד לדברים, כי אנחנו בעצם סוללים לנו את הדרך לשאר השנה. אז נכון, עוד פעם, תמיד אנחנו יכולים עכשיו זה הרבה יותר קל, זה הכל. הסייעתא דשמיא נמצאת באוויר לעניין הזה, וכולם מדברים תשובה, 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 ואז הרבה דברים נאמרים על התשובה, ובאמת גם ליזין ככה נכחה בערב שאנחנו עשינו על לאן לשוב, מה לשוב, והיום אני רוצה לדבר באמת מה זה בכלל התשובה הזאת. כולם מדברים שזה כזה כוח, איזה כוח יש לזה, איזה כוח עליון וכוח פנימי. מה זה הכוח הזה? אז קודם כל, אנחנו באים ואנחנו אומרים שהתשובה היא נכונה לכל האנשים, לכולם. אין מישהו שלא צריך את התשובה. לא קיים דבר כזה. העובדה היא שנכון 3 פעמים ביום בתפילת 18, כולם אומרים ומבקשים לשוב בתשובה שלמה לבורא עולם בתפילת 18, נכון? גם הצדיקים הכי גדולים. בסדר? גם הצדיקים הכי גדולים מבקשים לעשות תשובה. לא רק אנשים רגילים. זאת אומרת שיש פה איזה משהו מעבר. אנחנו צריכות לדעת שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם הזה בתור עולם התיקון. אנחנו באים פה לתקן עולם במלכות שדי. וכשאנחנו רוצים לבוא ולתקן את העולם, אי אפשר לתקן את העולם בלי תשובה. אין אפשרות לעשות את זה, גם אם אנחנו נורא נרצה. והקדוש ברוך הוא ידע את זה. ולכן, עוד לפני שהעולם נברא, התשובה נבראה. זאת אומרת שהתשובה היא בריאה בפני עצמה. אוקיי? הבריאה היא בריאה בפני עצמה, אנחנו צריכים לדעת את זה. זה משהו שהוא בפני עצמו. וכשאני באה ואני אומרת שכל אחד, כולנו בעצם, כל הזמן צריכים להיות במקום של תשובה, למה אני מתכוונת? אז יכולים לבוא ולהגיד לי,
מה, הצדיק הזה, אתה רוצה להגיד שהוא צריך לעשות תשובה? אז יש לנו תשובה גם לזה, שכתוב לנו, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. אם באמת זה היה רק לאנשים שצריכים לתקן את החטאים ואת הפשעים, אז זה לא שייך להגיד, כאילו צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. איך זה הולך ביחד? אז הנקודה היא שהתשובה היא ניתנה, נכון שהיא ניתנה גם כדי לשוב מהחטאים ומהפשעים, הכל נכון, אבל היא ניתנה, אמרנו שזה עולם התיקון, היא ניתנה גם בשביל המעשים הטובים שלנו. גם הצדיקים הכי גדולים שהם עושים מעשים טובים, תמיד הם יכולים להשלים עוד יותר את המעשים הטובים. הכל רק חשוב לי להגיד דבר אחד. כל העניין הזה של תשובה, שיהיה ברור שמה שחשוב שהוא יעשה באהבה. מכיוון שכל הנושא הזה, אנחנו עוד מעט נראה את זה, כל הנושא הזה של שיבה זה עניין של רחמים, זה עניין של אהבה. אז גם אנחנו צריכות לרחם קצת על עצמנו, ומתוך מקום של אהבה לבוא ולעשות את התשובה הזאת, מתוך מקום חזק, שמה שדיברנו קודם של העצמיות האלוקית שלנו, של באמת לאהוב את עצמנו מהמקום העמוק ביותר, לאהוב את עצמנו מהמקום של העצמיות האלוקית שלנו, שמה שדיברנו קודם, פשוט באמת למקור הראשוני הזה, לחיבור אל האינסוף הזה שאנחנו קשורים אליו כל שנייה ושנייה, ומהאהבה, כי זה הכל, בורא עולם כל כך אוהב אותנו. אז גם אנחנו נשוב באהבה, לא מתוך לחצים, לא מתוך כן, אלא להפך, לשמוח בזה שאנחנו זוכות לזה, לתת לעצמנו כוח לעשות את זה. ובאמת, התשובה היא ניתנת גם לכל יהודי ויהודי, גם אדם רגיל שיש לו גם, מה לעשות, אין צדיק שיהיה בארץ שיעשה טוב ולא יפתע, נכון? שאין לו איזה פגם. אז זה גם על הפגמים, נכון, אבל זה גם על המעשים הטובים שלנו. אולי אני יכולה לעשות את המעשה הטוב שאני עושה, אולי קצת יותר הערת פנים. אולי אני יכולה לעשות את המעשה הטוב שאני עושה קצת יותר עם התלהבות, אולי קצת יותר עם חשק, אולי קצת יותר בשמחה. תמיד אפשר להשלים גם את המעשים הטובים שלנו, כי אם אנחנו מדברות על העולם של תיקון, שזה תכלית הבריאה, בעצם לתקן עולם במלכות של העולם, שליחים של בורא עולם פה בעולם הזה. כל אחת היא צינור של בורא עולם, כולנו שליחות של השם. זה מה שאנחנו, יש לנו פה תפקיד, מה שדיברנו קודם, שיש לנו אור מיוחד שהוא לא משוכפל, הוא אחד. ומה שאני יכולה לתת זה לא מה שאת יכולה לתת, או מה שאת, מה אין לזה סוף. ככה זה. ולכן אנחנו צריכות לדעת שהתשובה היא גם ההשלמה לעשות את הטוב עוד יותר טוב ועוד יותר טוב. בסדר? אבל שוב, באהבה. זה החוכמה, בשמחה. וכאן אני רוצה להקריא לכם משהו. אוקיי, התשובה היא מציאות חיובית מחודשת, וזה נקודה שמאוד מאוד חשוב לי להסביר אותה. בסדר? אז ככה, אנחנו אומרים שהתשובה היא בריאה מיוחדת ובריאה מחודשת. אני רוצה לקרוא לכם את זה מתוך הכתוב. בריאה מחודשת, את כוח התשובה שעל ידה נהיה כבריאה חדשה וכקטן שנולד. שימו לב, כשאדם עושה תשובה, בעצם זה מאוד מאוד שונה ממה שאנחנו מכירות
פה, אצלנו אנחנו מכירות שאם מישהו פגע מישהו מאיתנו, והוא בא, והוא מבקש סליחה, אז באמת כמו שלא יש את המצווה לבקש סליחה, לנו יש את המצווה באמת לסלוח ולמחול. ונגיד אנחנו הצלחנו ומחלנו וסלחנו, אבל המעשה הזה, מה שהיה, כאילו כולנו זוכרות אותו, בואו, נכון? כאילו, לא נגיד, וואי, שכחתי לגמרי, היה כלא היה, נמחק לחלוטין. זה לא, בעולם שלנו, של בני האדם, זה לא עובד ככה, אנחנו יודעות את זה שזה לא עובד ככה, אין מה לעשות, והדברים, מה שהיה, היה, אבל הוא היה. אצל בורא עולם זה לא עובד ככה. אצל בורא עולם, ברגע שהאדם עשה תשובה, הוא כמו בריאה חדשה. כאילו הוא נולד מחדש. לכן יכולים להגיד שבמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. למה? זה יכול, כי זה מה שבדיוק מסביר את זה. כי אם הבן אדם עכשיו הופך להיות בריאה מחודשת לגמרי, ללא חל וסרק, אז הוא יותר מהצדיק הגמור, כי גם צדיק גמור יש לו עוד מה לתקן. אבל גם הצדיק הגמור הזה, אם הוא יהיה בעל תשובה על הדברים שהוא צריך להיות בעל תשובה, אז גם הוא יהיה כבריאה חדשה, וגם עליו זה יאמר. אתם יודעות, אני חייבת לספר, אני אומרת לפעמים, אני זוכרת שפעם, אני בעצמי בעלת תשובה. חזרתי בתשובה בגיל מאוד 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 צעיר, מגיל 12. והתחלתי איזשהו תהליך, ואני לא אשכח שבסביבות גיל 18, אני חושבת, משהו כזה, שאני גדל לכם טוב באוקים, הלכתי עם אמא שלי עליה השלום. ואיזשהו צדיק מאוד מאוד גדול, אתה מאוד אהבה ללכת איתי לצדיקים. אמרתי לו, בואי נלך לבקש ברכה, מאוד הייתה אוהבת ללכת איתי אליהם. והיה איזשהו צדיק בירושלים, שם בגאולה, שהיו עולים במדרגות, משהו דומה לזה, אבל אתם יודעות מדרגות של פעם, שהיו עולים אליו, היה צריך לחטט ככה, עד שהיו מגיעים, הייתי חושבת, הוא אדם מבוגר, הוא עולה את המדרגות האלה, לא יודעת, אבל ככה זה היה. ואני לא אשכח את זה, איך שישבנו ככה בשולחן מעניין, שולחן ארוך כמו זה היה, והוא ישב בראש השולחן, ואני, שיבדל לכם במרוקם, ואמא שלי עליה השלום, ישבנו בצד של השולחן, אני לא אשכח. איכשהו אמר לי, אמא שלי, על זה שכאילו שאני בעלת תשובה, הוא אמר לה, אני לא יכול לעמוד במחיצתה איפה שהיא נמצאת. אני לא הבנתי על מה הוא מדבר. הייתי בהלם. חשבתי שבטח הוא אומר את זה לעודד אותי, שבתשובה, יש כל ההתמודדויות לחוזרים בתשובה. ואז חשבתי שהוא אומר את זה בגלל זה, שהוא רוצה לעודד את רוחי. היום אני מבינה למה הוא התכוון. אז זה לא בגלל שזה אני, זה בגלל התשובה. שהתשובה היא בעצם גורמת לזה שהאדם הוא בעצם כמו בריאה חדשה. אז אפילו צדיק גמור עדיין יש לו כל הזמן מה להשלים. אבל בעל התשובה הוא כמו בריאה חדשה. אבל אחרי זה כמובן, אתם יודעות, בואו, אחרי זה יש הרבה מה לשפר, מה לעשות, אבל אז ככה הוא אמר, רק היום אני מבינה את מה שאז הוא אמר לפני עשרות שנים. שכמובן הוא התכוון לתשובה עצמה, זה לא משהו שקשור כמובן, אז זהו. אז זה פשוט מדהים איך שאנשים חיים את הדברים האלה. זהו, שאני לא מצליחה להיזכר, אני ניסיתי לשאול את בעלי, כי גם בעלי הלך לקבל ממנו ברכה, אז אנחנו כמובן לא ידענו שנהיה בעל ואישה, וגם לא ראינו אחד את השני מעולם, באותה תקופה, אבל שתיארתי לו את המקום והכל, הוא אמר לו, וואי, גם אני הלכתי לקבל שם ברכה, ואנחנו לא צריכים להיזכר על השם שלו, אולי יום אחד נזכר, אז אני אעביר לכם את זה, אבל הוא נפטר כבר. הוא כבר לא בין החיים. ואני רוצה כאן להסביר משהו נוסף.
נוסף על הכוח של התשובה. קודם כל, כתוב לנו ככה, גדולה תשובה שמביאה רפואה לעולם ומביאה גאולה לעולם. אומר רבי מאיר, יחיד ששב מוכלים לכל העולם. תראו, מה זאת אומרת יחיד ששב מוכלים לכל העולם? מה, מישהו שחוזר בתשובה עכשיו מוכלים לכל העולם? אז כן, מביאים משל שאם איזשהו אדם ראה שאנשים נכנסו לארמונו של מלך, ובארמונו של המלך מה שהם עשו, תפסו מכל הבא ליד, כן? התחילו לעשות שמות, בקיצור, שם בארמון, לעשות בלגן, לתפוס יהלומים, לתפוס כספים, לתפוס אבנים טובות, פנינים, כל מה שהם יכולים, לתפוס ולבזוז. קם אחד מאנשי המדינה, ובו צריך מסירות נפש, כדי עכשיו ללכת ולהיכנס איפה שכל השודדים האלה, כן? אבל הוא נאמן למלך, הוא לא יכול לראות איך שמבזים בעצם את המלך שלו, איך שבוזזים אותו ושודדים אותו ולוקחים לו. זה לא רק בגלל היהלומים, זה לא רק בגלל הכסף, זה לא רק בגלל האבנים הטובות, זה בגלל הביזיון וההשפלה של המלך בזה, שעושים לו כזה דבר, והוא לא יכול לראות את זה. והוא קם במסירות נפש, והוא נכנס לתוך הארמון, ובתוך הארמון הוא פשוט תופס מהם את הדברים בגבורה עילאית, ומכניע אותם. רואה את זה המלך, והלב שלו מתמלא באמת ברחמים על כל בני המדינה. אומר, אם זה נתינה, מה צריך יותר מזה מלך? ובעצם הוא מתחיל לחלק מתנות בגלל אותו אחד לכל בני המדינה. ומביאים את זה בתור משל, שאנחנו נבין את העוצמה של כל אחד מאיתנו, בכל רגע שהיא זוכה לעשות איזושהי תשובה, לא משנה כרגע על מה בכלל. אם זה על איזשהו מעשה, או אם כדי לעשות את המעשה הטוב יותר טוב. זה לא משנה. כל תשובה היא מזכה את כל עם ישראל בזה. אנחנו ערבים זה לזה, אנחנו מזכות ממש את כל עם ישראל בזה. בגלל זה כשאמרתי לכם, בואו שיהיה לנו ממש את הביטחון הזה בתוכנו, שעכשיו אנחנו מבטלות פה גזרות קשות ורעות, ואנחנו מורידות ישועות רק של רחמים על עם ישראל, גלויים עכשיו על עם ישראל. אתם זוכרות איזה אמן עניתם פה, אבל זה אמיתי, כי אמרנו שככל שיותר אנשים פה יעשו את העבודה, זה מגן על יותר אנשים. ככה זה עובד, זה הדרך. אז עכשיו אני רוצה להראות לכם עוד כוח של התשובה, בסדר? מובא פה משהו מדהים. תראו, שאלו לחוכמה, זה דבר די מוכר מהגמרא בירושלים מכות. שאלו לחוכמה ולנבואה, הנפש החוטאת, במה היא תתכפר? וכולם ענו, הנפש החוטאת היא תמות. וכל אחד ששאלו אותו אמרו, לא משנה מי זה היה, הנפש החוטאת תמות, בסדר? עד שהם הגיעו לריבונו של עולם. ושאלו את ריבונו של עולם, הנפש החוטאת, במה תתכפר? והקדוש ברוך הוא אמר, יעשה תשובה ויתכפר לו. וזה מדהים, כי אם אנחנו משוות את זה לעולם הזה, אז אנחנו יודעות שאם חלילה איזשהו איבר נגדע מהגוף של האדם, אז גמרנו. אין, האיבר הזה לא קיים. אותו דבר מבחינה רוחנית, זה מה שהיה צריך להיות. ברגע אנחנו יודעים שכל איבר ואיבר, כל דבר ודבר, יש לו דבר רוחני לעומתו. אז זה מה שצריך היה לקרוא. היה צריך לקרוא שהאיבר כביכול הרוחני הזה, האיבר הרוחני הזה, ברגע שהאדם גדע אותו, הוא נגדע. נגמר הסיפור. אבל הוא היה צריך להישאר בעצם היינו צריכים בעצם כאילו להיות כולנו, חס וחלילה וחס ושלום, בעלות מורים רוחניים. אבל הוא אומר,
זה לא עובד ככה, כי על ידי התשובה תתכפר הנפש החוטאת, ולכן נאמר שהתשובה היא בריאה מחודשת, ונברא האדם הזה מחדש. וזה ההסבר לזה, שבעצם האדם הופך להיות בריאה חדשה, ואין דבר כזה, כאילו, אנחנו לא נשארים בעלי מומים, אלא אנחנו הופכים להיות בריאה חדשה. ופה אני רוצה לדבר על העניין הזה שבעצם התשובה, אנחנו יודעים שבתשובה יש כמה שלבים. ואחד השלבים של התשובה זה החרטה. אנחנו מבקשות מבורא עולם מחילה. נכון, נמצא לנו מחילה, אפילו בשעת הנעילה, נכון? אנחנו כל הזמן מבקשות, מה זה המחילה? בעצם אנחנו מבקשות רחמים. השם תרחם עלינו, תחוס עלינו, תרחם עלינו, תקחה לנו, תסלח לנו, נכון? זה אחד הדברים. ועל המחילה, תראו, אני לא אוכל כרגע לדבר בהרחבה, כי באמת, אתם זוכרות שבאמת היה שם את העניין הזה של מה שאמרנו שבשיעור הקודם, שאנחנו עשינו על המחילה, הוא בעצם משלים את החלק הזה, כי בשיעור שם על המחילה והמתנה, המתנה שאנחנו מקבלות, היא כל כך גדולה, שמי שתרצה יכולה כמובן לשמוע את השיעור ההוא, איך אנחנו בעצם מגיעות, אני מדברת שם, איך אנחנו מגיעות לתודעה שמאפשרת לנו בכלל באמת למחול ולסלוח, כי זה נורא קל להגיד בוא נמחל ונסלח. כי אם אני רוצה שימחלו ויסלחו לי מהשמיים, אני גם כן צריכה כאן למחול ולסלוח. אני לא אוכל כמובן להביא את הכל, אבל אני רוצה רק להקריא לכם 3 משפטים כן, במה זוכה אדם שמצליח לעשות את העבודה הזאת. ותדבר על העבודה הזאת מבחינה תודעתית, באמת זה בשיעור הקודם, אני אקריא רק 3 משפטים שנבין איזה כוח יש לזה. אז בנתיבות שלו הוא אומר דבר כזה, בנתיבות שלו הוא אומר דבר כזה, שאדם שכביכול מקבל את מה שבורא עולם עושה איתו, והשם עושה איתנו רק דברים טובים וישועות, כי זה מה שהשם רוצה שנמשוך. אבל אם היה איזה משהו שמישהו פגע בנו, נדעו את הדברים, אתם יודעים. אז אם האדם מקבל את זה, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא גם מקבל במחילה ובסליחה וברחמים את מה שהאדם עשה, גם אם הוא עשה טעויות. וחז"ל כותבים לנו דבר כזה, אם האדם אוכל לפנים משורת הדין, מעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו, אז קל וחומר על חטאיו ועוונותיו. סליחה, זה רבי חיים ויטל בשערי הקדושה אומר את זה. וחז"ל אומרים שאדם כזה לא מדקדקים על מעשיו, זוכה לאריכות ימים ושנים וימים מבורכים. זאת אומרת שזה בקטע מהמקום שלנו. אבל אנחנו באות ומבקשות באמת מחילה וסליחה. אחרי שאנחנו משתנות במחילה והסליחה, אנחנו באות ומבקשות מבורא עולם שימחל ויסלח לנו. אנחנו בעצם מבקשות פה רחמים מבורא עולם. וכשאנחנו עושות עכשיו בערב הזה את הפרשת חלה, שימו לב מה אנחנו עושות. מה זה הפרשת חלה הזאת? מה זה? אני לא חושבת שזה עדיין תפח, אבל לא נורא, זה כדאי אבל שזה יהיה מחם. אחרת זה פשוט מזרז את זה. אוקיי, אז בכל אופן, ברוך השם, ברכה והעיסה. רציתי גם דרך אגב להגיד לכם שכשאני כיסיתי את התמשיך, זה צריך עדיין להמשיך. כשכיסיתי את זה, נכון, אמרתי איזושהי תפילה והזכרתי את האימהות הקדושות. אתם יודעות, אומרים שיש עניין מאוד גדול בפה להזכיר צדיקים, בפרט את האבות ואת האימהות. מה אנחנו עושות בזה? אנחנו מזמינות אותם לפה. שרה, רבקה, רחל ולאה נמצאות איתנו פה, וזכותם תגן עלינו באמת לישועות גדולות, לכל מה שאנחנו ביקשנו ולכל מה שאנחנו עוד נבקש עוד מעט. אז אני רוצה רגע אחד להתייחס
ניכנס באמת לחלה בחלק הזה. ככה. בעצם מה זה הפרשה? כשאני מפרישה משהו, בעצם אני מבדילה, זה מה שאני עושה. אני מבדילה חתיכה מתוך כל העיסה שלי, נכון? אני עושה איזושהי הפרדה. עכשיו, כשאני אומרת שזה הפרדה, שזה הפרשה, אני לוקחת בעצם בצק שהוא שיא החומר, נכון? זה הדבר הכי בסיסי, זה הלחם בעולם החומר, נכון? הבסיס של הבסיס זה לחם. ואני מפרישה ממנו, ואני מרוממת אותו. ובאמת, דרך אגב, בבית המקדש שהיו אומרים, הרי זו חלה תרומה. תרומה מלשון לרומם. אני בעצם מרוממת אותו. וזה מה שאנחנו דיברנו, שכל דבר כאן, שאנחנו עושות, אנחנו לא מבינות את גודל מעשינו, אבל בעצם אנחנו פועלות ישועות מאוד גדולות, כשהכוונות שלנו, בגלל זה אנחנו מתחברות לדברים, כדי שנהיה במודעות הנכונה, וכשאנחנו בתודעה הנכונה ובמודעות הנכונה שלנו, אנחנו בעצם יכולות למשוך ישועות גדולות, שאנחנו אפילו לא מתארות לעצמנו מה אנחנו יכולות לחולל, שנזכה. אז באמת אנחנו לוקחות בעצם איזשהו לחם שהוא חולין, ואנחנו מפרישות אותו לדבר שבקדושה. עכשיו תראו, בלשון העברית, בדקדוק שלנו, כל דבר מאוד מאוד מדויק. כל דבר מאוד מאוד מדויק. השור של המילה חלה זה חילוי, לחלות פני עליון, נכון? יש לנו את בגלל שאנחנו מקליטים את החלק הזה, אני לא אשאיר את זה, כשאנחנו נסיים את החלק הזה, אז אנחנו נשאיר, אנחנו לא נשאיר את זה עכשיו, אבל אנחנו יודעות שיש לנו בתוך התפילה, אוכיל על הקל, אכלה פניו, משה רבנו חילה פני השם. כשהוא בא וביקש עלינו רחמים, הוא חיכה עד שהוא יחלה פני השם. מה זה החילוי הזה? החילוי הזה זה מה שאני אמרתי, תסתכלו, נכון? כשהיא עשתה את המצג, אמרתי, תסתכלו על הרכות, תסתכלו על הרכות, תסתכלו על הגמישות, תסתכלו על זה. זה בדיוק זה. כי בעצם החילוי הזה זה באמת, משה רבנו חילה פני השם, הוא ריכך את הכעס, הוא ריכך בעצם את הכל, הוא חיכה עד שכביכול הוא ישכנע את בורא עולם, הוא חילה את פניו ברחמים, נכון? ולכן באמת שימו לב שהחלה, שהשור שלה זה לחלות, זה השור שלה זה חילוי, זה באמת מוריד הרחמים לעולם. זה לא סתם שאומרים שהזמן הזה הוא זמן כל כך קדוש, וזה זמן שמההתחלה שהתחלנו ועד שאנחנו נסיים, כל הזמן הזה זה זמן של רחמים, זה זמן של לבקש בקשות ולהיות במקום של ביטחון ואמונה, שאנחנו באמת מורידות את הישועות האלה לכאן, והישועות האלה יורדות לכאן. ומהמקום הזה אנחנו נתפלל ואנחנו נבקש, וזה בעצם הקשר בין התשובה שהבנו קצת משהו ממנה, שהיא נמצאת פה עכשיו בזמן הזה, יש את הכוח הגדול הזה שנבלד מחדש ממש ללא שום עוון וחטא, ונזכה להיות באמת בעלי תשובה, באמת רק מטוב לטוב, עם אריכות ימים ושנים רבות נעימות וטובות לכל אחת ואחת מאיתנו, לכל בני ביתה בתוך שאר כלל בית ישראל. ואנחנו הבנו כמה המחילה קשורה פה לעניין הזה, והמחילה היא בקשת הרחמים, והחילוי הוא הרחמים, וזה מה שאנחנו מנסות למשוך פה היום, הרבה רחמים גלויים לעם ישראל. אז אנחנו פה רגע אחד נעצור את ההקלטה. לכל המאזינות אנחנו נאחל את כל הישועות